אומר רבי שמואל בן אליש עומד ילד על גדול דלי ניקל רבי שמואל בן אליש פעם אחוז נכנסתי להקטיב כתוב לפני ולפני ולא יזיע כסריקי כמו השם צבעו כויס שהוא יום ישר כיסי רום רום וניסיון הייתי יום ישמואל בני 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 נאי בן יגיל בוי בוי ברוך יני אתה בסדר? קיבלת, קיבלת שגויה אמרתי לו לתפילה אסע איזה חיבור אוקיי לי כלי שהאמן תעבור עליי ותראה לי שוב את נשאריי שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע תפילה אסע ללא מרגוע במלוא אמצע בלי נחמה ומוכרח אני לגדוע בספים עליי באדמה לפסוע באותה הדר בתוך פריחה הקרקומים ולהיות כל מחכה ולפרוע שעמים האם תקדם יכירוני האנשים והפרחים אלא תפילה אסע כלי כלי שהשמש תעבור עליי ותראה לי שוב את מישוריי תהיו כלי כלי לתפילה אסע שהשמש כשאחים שרים ביחד גם השמיים
או נפתחים והתפילות עולות למעלה מעל רחול הרקים. שהשמש תעבור עליי ותיקח אותי אל המסע תפילה אצלה הכל